גם אם יהיה אי-אמון, היא תצביע אי-אמון בממשלה. הגדיל לעשות חבר הכנסת מנסור עבאס, ראש רע"מ, מעל הדוכן לפני כמה שעות, ואמר, ממשלה שמעבירה את חוק האזרחות הזה, שחוק גזעני, ראוי שהיא תיפול. ועל כן, בהצעת אי-אמון שנגיש היום, חבר הכנסת מנסור עבאס וחברי רע"מ, יצביעו רק 10 ח"כים, כי חברי הימין נטשו, יש רק נציגי הממשלה. ולכן, רבותיי, אנחנו החלטנו ברשימה המשותפת לעזור לכל מי שרוצה להפיל את הממשלה באמצעות כלי אפקטיבי הרבה יותר, חוק התפזרות הכנסת. אנחנו חתמנו 6 חברי כנסת, אני מבקש ממך, חבר הכנסת מנסור עבאס, חברי רע"מ, לחתום, יש לנו 61 בטוחים. עכשיו זה התפקיד שלך, תודה רבה, אני מבקש להצביע הצבעה. אין בתקנון שום דבר. זה לא גורל של החברה הערבית? אין. שכל פעם יוצאים מאות אלפים להצביע כדי לסדר לכם ג'ובים בכנסת. אבל רק משפט אחד. אנחנו יצאנו לדרך חדשה, ניתן לה הזדמנות, נפעל בכל דרך כדי להשיג את האינטרס של החברה הערבית. תמשיכו עם התיאטרון שאתם עושים בכנסת.